קודם כל יום חג לעיר נשר, אנחנו רואים פה שמחה, דמוקרטיה, לשמה, חבל שפשוט מאוד משתלטים על גדרות ציבוריות ועושים תעמולה שהיא לא חוקית, אבל הבוחר בסופו של יום יבחר את מה שהוא חושב שצריך לבחור, זה חגיגה לנו שכולנו נהנה מהיום הזה. אני פונה לכל תושבי נשר, היום יש לנו יום שבתון, מדינת ישראל באה ואמרה, חום מתנה, בואו תבחרו, בואו תשפיעו, כי זה מה שאנחנו צריכים בעיר נשר.